העמדות החשובות והמעולות ביותר בעבודת השם זו מידת הזריזות. מידת הזריזות יש את המעלה גדולה מאוד. כשאדם זריז הוא מרוויח את המצווה. מתקרבים לחג הפסח, ושמרתם את המצות. מה זה ושמרתם את המצות? שצריך לשמור על המצה. משעה שנגע המים בבצק, עשה לה שימור. צריך מהר להזדרז, 18 דקות, זה מצה. 18 דקות פחות, יותר, שנייה אחת, זה כבר חמץ. זה נראה אותו דבר, אבל זה שונה בתכלית השוני. זה חמץ וזה מצה. זו מי שאוכל אותה עושה מצווה בליל הסדר, וזה חייב כרת. חז"ל למדו, ושמרתם את המצות, אל תקרא ושמרתם את המצות, אלא ושמרתם את המצוות. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. מה זה אל תחמיצנה? אל תיתן לה להחמיץ יעבור זמן. אנשים כבר למדו את המילה הזאת, אני מפחד להחמיץ את זה. זה ניקח מפה. מה זה להחמיץ? מה זה חומץ? להחמיץ פירושו שאני נותן לזה לטפוח. וזה הלך. צבא הבא לידך אל תחמיצנה. כשאדם עושה פעולות בזריזות, הוא לא יפסיד את המצווה. כשאדם עושה את הדברים בעצלתיים, שלמה המלך אומר בעצלתיים ממך המקרה ובשפלות ידיים ידלוף הבית. בעצלתיים ממך המקרה התקרה תיפול. שפלות ידיים ידלוף הבית, הכנס לו מים, נהיה לו הובש, הוא לא מטפל, הכל... הכל הולך לטמיון, הכל יורד לטמיון. למה? עצלות. על כרם איש חסר לב עברתי. שלמה המלך קורא לאדם עצל, איש חסר לב. אין לו לב. אם היה לך לב, היית שומע על מה שיש לך. ועיני עלה כולו כמשונים, כוסו פניו חרולים, וגדר אבניו נהרסה. איך הוא קורא לו? חסר לב. חזה אנוכי אשית ליבי לקחתי מוסר. שלמה המלך לוקח מוסר. מה זה? מה זה הבן אדם הזה? למה הוא כזה אפתי? תהיה זריז. תנועת הצדיקים אומר המסילת ישרים כי תנועת האש המהיר. עושים דברים בזריזות. ותדעו לכם שהמסילת ישרים כותב. אנשים לפעמים מתפעלים איך יכול להיות שהצדיקים מתלהבים במעשה עבודת השם. ואני נתקעתי מאחורה, לא מתלהב, גם אם אני עושה מצווה זה כמי שכיפה הושד. אתה יודע, בסדר, נו, נעשה, יאללה, בוא. יש כאלה אומרים, בוא נעשה לך מצווה. תעשה לי מצווה. תעשה לעצמך. בוא נעשה בשביל אבא שלי. תעשה לעצמך. גומל נפשו יש חסד. אומר המסילת ישרים, איך זה שהצדיקים כל כך? יש להם התלהבות ושמחה במעשי העבודה, התלהבות בשלשון להבה, כמו אש. למה? איך אני יכול לקנות את זה? אומר המסילת ישרים, תקשיבו טוב רבותיי. אמנם הפנימיות לא מסורה ביד האדם. אתה לא יכול לשנות. אומר אבל החיצוניות כן מסורה בידך. ואם תעשה דברים בזריזות, מהר, תעשה לכבוד השם, תרוץ, תכין. תדע לך החיצוניות משפיעה על הפנימיות ולאט לאט זה יוליד בך את החום הטבעי הפנימי ושמחה בעבודה. אבל כשאדם עושה דברים בעצלות זה מראה שהדבר לא חשוב בעיניו, אז הוא עושה את זה בעצלות. ממילא החשק שלו מת. ילד, אבא שלו אומר לו תביא לי מים. הוא הולך, הוא מת. אבל ילד שעושה את זה בזריזות, הוא גם הוא מרגיש שכיף לו לעשות. הכבדות מפילה את האדם ומורידה אותו עד למטה. וזה צריכים לדעת, רבותיי. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אל תשהה אותה. אל תמתין. תדע לך, אם אתה לא תעשה מיד, אתה לא תעשה בכלל. אם אתה לא תעשה מיד, אתה לא תעשה בכלל. אתם יודעים, אצל אברהם אבינו ראינו זריזות. חז"ל אומרים, מאיפה אנחנו יודעים שצריך להיות זריזים במעשי המצוות? כבר מסכת פסחים. אומרת הגמרא, זריזין מקדימין למצוות. הנה, בואו נלמד הלכה. בואו נלמד הלכה בשיעור. עוד מעט, לא יום ראשון הקרוב, אחריו, אנחנו נמצאים בראש חודש ניסן.
שיבוא עלינו ועל כל ישראל לטובה ולברכה. הולכים אנחנו להרוויח מצווה חשובה, ברכה חשובה שיש אותה פעם בשנה, ברכת האילנות. יש עכשיו בן אדם שאלה, הוא רוצה לברך ברכת האילנות, יש לו שני אופציות, או לברך ברוב עם הדרת מלך, אבל זה יקרה רק מחר. מחר יהיו הרבה אנשים שיברכו. היום בראש חודש לא יהיה אף אחד. או היום לברך ואני ארוויח זריזים מקדימים למצוות. שאלה שכל הפוסקים דנים בה. מה עושים? עדיף לברך ביום הראשון זריזים מקדימים למצוות יותר חשוב מרוב עם. עוד שאלה. בן אדם נולד לו בן, יש לו ברית. מצד אחד יכול לעשות ברית מיד, בנץ החמה. אחרי תפילת הנץ ישר, זריזים מקדימים למצוות. אבל אז יהיו 10-12 איש, לא יותר. אבל אם הוא יעשה בצהריים בשעה 3, יהיה לו 300-400 איש. מה עדיף? זריזים מקדימים למצוות. יהיה עם 10 אנשים, אבל על הבוקר. למה? אין מעלה כמו מעלת זריזים מקדימים למצוות. שנאמר, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. חפץ חיים כותב, שאברהם אבינו, הוא אומר, מה זה? אנשים מתפעלים שהשם אמר לאברהם אבינו לקחת, אומר, יכול להיות שהרבה אנשים היו מסכימים לשחוט את הבן שלהם. הוא אומר, אתה יודע איפה זה היה באמת הניסיון של אברהם? לא בזה שהוא שחט את הבן שלו. תשמעו איזה מילים. הוא אומר, הניסיון הגדול שהוא עשה את זה בשמחה. מה? וישכם אברהם בבוקר. והחבוש את חמורו. למה חבשת את החמור? חסר לך עבדים? היה לו את אליעזר. היה לו את ישמעאל. למה? משום אהבתו והזריזות שלו, אהבה מקלקלת את השורה. בזה הוא אומר, הוא ניצח בניסיון. זאת אומרת, רבותיי, שאני אוהב משהו, אני עושה אותו בזריזות, בשמחה. שאני לא אוהב משהו, אני עושה אותו בעצלתיים. זריזות מובילה את האדם לשלמות. זריזות מובילה את האדם להגיע למצוינות. בן אדם זריז, בן יוגמה אומרת, יש זהיר, ויש זריז. הזהיר נזהר והזריז נזכר. אומרת הגמרא, וזריז עדיף מזהיר. שמעתם? שמעתם פעם את המושג בגמרא, כהנים זריזים הם? הכהנים הם זריזים. הם לא מגיעים. הגמרא אומרת, כהנים זריזים הם ולא יבואו לידי טעות. מי שזריז לא בא לי, אני לא מדבר על פזיז, וזה בדיוק הנושא שאני רוצה לדבר עליו. לא רציתי לדבר על זריזות. אני רוצה לדבר על פזיזות. אני רוצה להפסות את ההבדל המהותי בין זריזות לפזיזות. אבל אנחנו צריכים לדעת, אצל אברהם אבינו, אצל אבות הקדושים, תנועתם הייתה כתנועת האש המהיר. ואל הבקר רץ אברהם. רבקה, ותמהר ותיער כדה אל השוקת. כל הסוף, מה יש לכם אתם? תגידו לי. שעושים מעשה של מצווה, שעושים מעשה טוב, שעושים דבר חשוב, לא מתמאמים. כל רגע זה סכנה. יכול להיות שיבואו לך כל מיני מפריעים לא לעשות. קודם כל תעשה. יש אנשים, אתם יודעים, חז"ל לא סתם תקנו תקנות. חז"ל זה לא... הקדוש ברוך הוא ציווה אותם. ושמרתם את משמרתי. למי דברי התורה? לחכמי ישראל. עשו משמרת למשמרתי. אתם שומרי החוק. אתם צריכים לעשות משמרת על המשמרת של התורה. מה זה? גדרים, סייגים. מאיפה למדו חז"ל שצריך לעשות גדרים? איך עושים את הגדרים? מאיפה למדנו? מנזיר. נזיר? מה ראינו אצל נזיר? התורה אומרת שנזיר אסור לשתות יין. ושימו לב מה אסרה התורה, ועוד איזה גדרים. מחרצנים ועד זג לא יאכל. בואי נה, מה זה קשור ליין? אמנם היין בא מהענבים, אבל למה אסור לאכול חרצנים, זגים? מה קרה? כל אשר יצא מגפן היין לא יאכל, מה קרה? התורה רצתה ללמד אותך, אדוני, צריך לעשות הרחקות. הרחקות, כדי לא להגיע לעבירה. עושים גדרים. באו חכמי ישראל ואמרו, סחור סחור אמרינא לנזירא לכרמא לא תקרב. מה זה אומר? הנזיר יש לו דרך עכשיו להגיע הביתה. הוא גר ברחוב טרומפלדור. יש לו שביל להגיע הביתה, 3 דקות. אבל אם הוא יעקוף את השביל הזה, ייקח לו 15 דקות. אבל בשביל הזה שהוא רוצה ללכת, יש שם כרם ענבים. אומרים לו, חבום, אתה לא עובר שם. לא כתוב בתורה שאסור לעבור ליד כרם ענבים. התורה לא אמרה. התורה נמדה את חכמי ישראל לעשות גדר. אם אתה תהיה לתגרך את כרם ענבים,
אתה תהיה בבעיה. תקיף את הכרם. אתה מקיף את הכרם. סחור סחור אמרינן לנזירה. אנחנו נזיר, תעשה סחור. ריקוף, לקרמה לא תקרב. מכאן תבינו גם את הקרבה בין איש לאישה. הרחקות, גדרים, סייגים, אל תגיע לעבירה. למה דיברתי על זה? מה זה קשור אלינו? אם כבר דיברתי על זה, אני אספר לכם. הגאון מבין למסביר. שמשון הגיבור, מי ששמע את הסיפור שלו, מי שלמד קצת תנ"ך, שמשון, שהיה נזיר מבטן, הוא ירד עם אבא שלו ואמא שלו תמנתה. הוא רצה להראות להם את דלילה. בדרך כתוב שהוא ראה כפיר עריות לקראתו, והוא קרא אותו כשסע עגדי. פתח אותו לשניים. ואז באמת שהוא חזר, הוא ראה שם דבש, ואז הוא על זה הלביש את השאלה, מהאוכל יצא מאכל, ומאז יצא מתוק, משהו שאל את הפלישתים. שואל הגאון מווילנה, תגיד לי... או כתוב שהוא לא סיפר לאבא שלו ואמא שלו כלום. הוא שואל, אני לא מבין, מה זה לא סיפר לאבא שלו ואמא שלו כלום? הוא הלך איתם בדרך ביחד. הוא הלך איתם בדרך ביחד, שואל הגרא. מה צריך לספר להם? הם לא רואים? אומר הגאון מווילנה, אתה יודע למה? כי אבא שלו ואמא שלו הלכו דרך הכרמים והוא עשה עיקוף ושמה הוא שיסע את האריה כשסע הגדי. כוח של אנשים חושבים שמשון הגיבור, שמשון הגיבור עשו מזה סרט. אתם יודעים מה זה שמשון הגיבור? חזל אומרים ששמשון הגיבור הגן על עם ישראל כמו ששמש מגינה על העולם. שמשון הגיבור היה ענק שבענקים, היה צדיק יסוד העולם. לא, זה לא בדיחה. אותי זה אנשים שאין לנו תפיסה. אבל כל פנים אני חוזר לעניין שלנו, חכמים עשו גדרים. מה הגדר? תראו גדר. עוד מעט אנחנו מקבלים לפסח, בדיקת חמץ. בדיקת חמץ, נכון? חסות בדיקת חמץ מתי? אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. זו המשנה הראשונה במסכת פסחים. גמרא דנה, מה זה אור? אור אור טהור, אור יממה אור, גמרא מסיקה, אור אור טהור. אור זה לילה. למה אתה קורא לזה אור? לשון נקייה. אני אגיד לילה? לא, לשון נקייה, אור ל-14. טוב, אומרת הגמרא, רבותיי, תקשיבו טוב. צריך בליל 14 לבדוק לאור הנר. זריזים מקדימים למצוות, צריך לבדוק מיד בצד הכוכבים. חצי שעה לפני זה אסור לאכול. חצי שעה לפני זה אסור ללמוד תורה, אסור לעסוק במלאכה. שום דבר לעשות אסור, למה? וזה לא רק לפני זה, שימו לב, כל מצווה. לפני הדלקת נרות חנוכה, חצי שעה אסור לאכול. אסור ללמוד תורה. שום דבר שמושך. אותו דבר, תראו במסכת שבת. משנה במסכת שבת אומרת, סמוך למנחה לא יושב אדם לפני הספר, תמיד סמוך זה חצי שעה. קודם כל שתראו סמוך זה חצי שעה. לא יושב אדם לפני הספר, לא ייכנס לבורסקי, לא לדין. מה קרה? שם יימשך ויפסיד את תפילת מנחה. שמתם לב רבותיי? יש דברים שפתאום אתה תיגרר. עוד מעט, שנייה, רגע, אני כבר. כבר? כבר זה אסון. רגע, ראשי תיבות, ראשית, גויים עמלק. זה רגע. לאן אתה מחכה? מיד. אל תמתין. מצווה בלתך אל תמיצנה. אתה תאבד את זה. לא לחכות. צריך פשוט לעשות, לקום ולעשות. אנשים לא יודעים. לפני נטילת לולב, אסור לאכול. למה? עוד פעם, גזירה. אם אתה תראה שאתה לא יכול לאכול, אני בצהריים. טוב, אתה לא אוכל עד הצהריים. מה לא אוכל? טוב, אז נענה. טוב, יאללה, תביא. אין לו ברירה. יש הרבה לא יודעים. הוא אומר, אני אניח תפילין בצהריים. אתם יודעים שמי שלא אניח תפילין אסור לו לאכול? זה הלכה מפורשת, שולחן ערוך. לא אכלת, לא נדחת תפילין, אסור לך לאכול. למה? עוד פעם, גדר. מכירים את אלה? אני אניח בצהריים. אחרי הצהריים. בני השקיעה. בבין השמשות. אתה צריך להיכנס לתוך איזה שמשה נראה לי, איזה שמשות במוח שלך. הגיע הלילה, מה, למה הלכת בבוקר? אמרתי למישהו פעם, אתה רוצה להצליח להניח תפילין? אמרתי לו, אתה עצלן. צריך תפילין? אני אגיד לך מה. כשאתה קם בבוקר, תעשה לך כלל. תפך העולם, יפול פה טיל, אני לא יוצא מהבית בלי תפילין. תדע לך ככה, אתה תניח תפילין כל יום. רק ככה. מישהו אומר, אני מניח, אבל אתה יודע, אין לי זמן קבוע.
למה חזל קבע את העיתים לתורה? מה העניין? עוד, זמן, לא זז, נגמר, זה שלי. העצלות רבותיי מובילה את האדם לגיהנום. העצלות מובילה את האדם לרעב. עצלנים לא יודעים לעשות כסף, לא יודעים להרוויח ולהתפרנס, לא יודעים לעשות כלום עם עצמם, הם פשוט לא זזים. אני צריך לדעת שאני חייב לנוע, והתנועה חייבת להיות בזריזות. אתה ממתין, אתה שוהה, זה מת. דע לעצמך, תדע לך כלל בחיים שלך, לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. שלמה המלך, בואי אתה חכם מכל אדם, צריך להתבולן במילים שלו. אתה רוצה להיות חכם? אתה רוצה להיות זריז? לך אל נמלה עצל, אלו עצלן, לך לנמלה. ראיתם פעם את הנמלים איך עובדות? בואו נהם, לא נחות הם שוגעות האלה. על איזה טריפ הם חיות? טק, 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 טק. מה? רבותיי, נמלה אומרת, הגמרא חיה חצי שנה. ואם תרדו למרתף של האוכל שלה, אתם תמצאו שם האוכל שמספיק לה לחיות מיליון שנה. אתם ראיתם נמלה מרימה כמדומני, כמדומני שזה המספר, אני לא זוכר, פי 10 ממשקל גופה, או פי 100, אני לא זוכר. אתם יכולים לפעמים לראות נמלה מרימה כזאת קטנה, קליפה של גרעין כזה גודל. בונו שלא נמי מזיז את זה שם, מה זה גרעין הולך לבד? איך היא זוכרת את זה? לחל למלה עצל, רד רחיה וחכם. לא הבנתי. שלמה המלך מחילה. לחל למלה עצל, רד רחיה ותהיה חרוץ. ההפך מעצל מה זה? חכם או חרוץ? חרוץ. אז מה זה משהו? לחל למלה טיפש, רד רחיה וחכם, הבנתי. לחל למלה עצל, רד רחיה ותהיה חרוץ. מה זה וחכם? לא, לא ידידיי. העצל משוואה טיפש. מי שחכם לא יכול להיות עצל. אין דבר כזה. מה תגידו לי? חוכמה? רבותיי, חוכמה זה לא שיש לו שכל. חוכמה אומר בעל התניא כוח מה? הוא מוציא את זה מהכוח אל הפועל. טאק! אין דבר כזה. מה זה חכם? חכם זה שיש לו הרבה ידיעות? יכול להיות לו הרבה ידיעות והוא בטאטה לא זז. לא! הוא מוציא את זה מהכוח לפועל. אז מה אתה יושן? לך אל נמלה עצל, רד רחיה וחכם. תראה, למה יוספת כל כך הרבה? אומרת הגמרא, חיה 6 חודשים. למה יוספת הרבה? אומרת, שמה ייתן לי הקדוש ברוך הוא עוד חיים. יש לה חוכמה. החוכמה הובילה אותה לזריזות. חכם, שהחוכמה שלו באמת, לא סתם חמור נושא ספרים, יש לו פה הרבה ידיעות, אלא זה עובר לו מפה. מה שנקרא בהשבותיי לבבך, זה יורד לו מהמוח ללב שמשפך, וזה יורד, יש כאלה, יש להם עצירות במוח ושלשול בפה. אתם יודעים מה זה? מדברים הרבה, אבל במוח עצירות. זה לא יורד מפה לפה כלום. מדבר, מדבר. הלו? מה? משהו פה יש? אני קולט. מה? אבל לא עבר לך כלום לתוך הלב שלך? שום דבר לא. המוח שיעבוד זה בסדר, אבל שירד ללב... אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, אומר הגרא, מה זה בתלמודו בידו? התלמוד עבר לו לידיים, הוא עושה עם זה מעשים. לא נשאר לו בראש. בראש, מה זה שווה? מה נשאר מהראש? חמור נושא ספרים, חזק וברוך. ויש לך בראש. מה אתה עושה עם זה? זה נקרא רבותיי זריזות. ובשביל להזדרז עושים גדרים. ומה הגדר? אמרו חזל, אתה מקבל כנס, אתה לא אוכל. אם אדם ידע לקנוס את עצמו, לעצור את עצמו ולעשות לעצמו גדרים, יא חביבי, אתה תתקדם. אבל אם אתה חושב שאתה תישאר עצל ואתה תצליח להשיג משהו, דע לך, אתה תישאר רעש וחסר קול. עכשיו, צריכים להבין, רבותיי, שיש הבדל עצום בין זריזות לבין פזיזות. יעקב אבינו אומר לראובן, פחז כמים אל תותר. תדע לך, אם אתה תהיה פזיז, אתה תאבד את הכל. ואתה היית פזיז. ואתה איבדת את הכל. לא נשאר לך לא כהונה, לא מלכות ולא בכורה. הכל איבדת. רבותיי צריכים לדעת, וההבדל הוא דק ביותר. פזיזות זה לעשות מעשים בלי מחשבה. הכל הוא רוצה לעשות כאן ועכשיו. תמתין, תבדוק את העניין, תתייעץ, ותשועה ברוב יועץ, למה אתה ממהר יותר מדי? נכון שלהזדרז זה בסדר, זה טוב. מתי? אחרי שאני יודע שהמעשה הוא מוחלט אצלי כטוב, אז תזדרז. אבל שאתה עדיין לא יודע על מה אתה הולך, על מה אתה פזיז.
אפילו בענייני העולם הזה, אדם מחליט פתאום, כן, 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 אני רוצה, אני קונה את הבית הזה, אני סגור הזה, מה אתה סגור כל כך מהר? לא, אני נעול, מה אתה נעול? אל תנהל, תבדוק. אני נעול על העבודה הזאת, מי אמר לך זה טוב, תבדוק, תבחן. מי אמר לך? מי אמר לך לקנות את הרכב הזה? בדקת, ראית, הסתכלת, אתה יודע מה זה? אתה יודע מה זה החברה? אני מכיר אנשים, וואי, איזה צרות, איזה צרות. איזה צרות, מסכנים, מה הכניסו את הראש שלהם? אותו נוח, אותו יפה, אותו הכל. אבל... אתה מגיע למוסך, הוא קורא את הבגדים, הוא יודע שיש חליפה חדשה היום. זה, כל יום צריך להחליף לו משהו. שם ירחם. צרות, בלי סוף. יש מכוניות? המוסך רואה אותם, עושה פו, מי שהמציא את האוטו הזה. חיפושית? אין, אין, לא היה להם עבודה מסכנים. מי שהיה, כשאני הייתי צעיר, מי שהיה קונה רכב, נהג חדש, קונה רק חיפושית. למה? זה אותו אחרי שבעל הבית מת, הוא ממשיך לנסוע. כל יש לו נוסע. יש לו מנוע מאחורה. אתה פותח מקדימה, לראות את המנוע, אתה רואה בגאז'. הפוך, חילופיהם בגולם. נראה כמו אישה בהיריון בחודש תשיעי. מה יש לו מאחורה? אין לו מצב להתבלבל, אתה נהג חדש. נהגים חדשים שלהם בעיות עם מים. בחיפושית יש מנוע קירור צלעות אוויר. אין, לא משאבת מים, לא רדיאטור, לא מצינורות מים, אין כלום. אין במה להסתבך. אתה בודק שמן, תמיד יש. אין מצב, חיה, מפלצת האוטו הזה. אנשים נוסעים עם האוטו הזה, נוסעים, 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 הוא לא נגמר. מצד שני, הזכרתי, סיפרתי לכם כמה פעמים, אני זוכר בשנת 88, אני לא אשכח את זה. הייתה מכונית, קראו לה דלתא. זה היה כתוב עליה, דלתא 88, גם אתה יכול. היא עלתה אז 8,000 שקל, אני לא אשכח את זה. זה כמו היום, לקנות אוטו חדש מהחברה ב-10,000 שקל. משהו בסגנון הזה. 88, גם אתה יכול. האוטו הזה היה מוצף בכבישים ברמות שאתם לא מאמינים. דלתא, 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 דלתא. כמה זמן הוא היה לכביש? שנתיים. ואחרי שנתיים, הוא היה בחצרות של הגני ילדים, כולם עשו בו ככה. אנשים היו סוגרים את הדלת, נשאר לו הידית ביד. מעביר הילוך, הידית של הילוכים ביד. ואני לא צוחק. הידית... פותח את החלון, הידית ביד. כל האוטו מתפרק. מישהו אמר לי פעם, אתה יודע, בדלתא, היה וישרים גם בפנים, גם בחוץ. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כל רגע בלבית, עשה טפו, איזה אוטו. עזר וישר. אתה רוצה זול? כך! רבותיי, מערכת טובה עובדת. אני לא מסתכל עכשיו ללכת ולקנות משהו, העיקר לקנות ועכשיו וזהו. התלהבות. ידע לך, זה פזיזות. יש אנשים, גם בעבודת השם שלהם, יש להם קטע של פזיזות. הם רוצים ביום אחד להיות תנא דבי אליהו או איזה בבא, והם רוצים לעשות מופתים תוך שבוע. אח שלי, המופת הכי גדול זה שאתה מתחיל להיות בן אדם. תפסיק לבלבל לעצמך את השכל. הם רוצים להבין גמרא על בוריה תוך שבוע. הוא מגיע לשיעור ומתייאש. אח שלי, אני רוצה להגיד לך משהו. הוא רוצה תוך שבוע לעשות את כל החומרות של העולם. תדע לך, אני רוצה לגלות לך סוד. הנפש של האדם לא בנויה למעברים חדים. כמו שהגוף לא יכול לעבור מעברים חדים. זה סכנת נפשות. אנשים שעושים דיאטות כסח, מקבלים אנורקסיה, יכולים למות גם. זה לא בדיחה. צריך לדעת, צריך רופא צמוד, שיגיד לך מה אתה צריך לאכול, מה לא לאכול, מה עם אבות המזון, מה יחזיק לך את הגוף, מה שלא חסר לך ויטמינים, שלא תקבל איזה בר מינן, איזה חולר, אני יודע מה תקבל. מה אתה, משוגע? תיזהר, זה לא בדיחה, זה גוף, הוא צריך את האוכל שלו, מה אתה משתגע? כמו שגוף לא יכול לעבור מעברים חדים, תדעו לכם גם נפש, קשה לה מאוד מעברים חדים. יש אנשים שחוזרים בתשובה בלי הדרכה, ורבותיי, זו סכנת נפשות של ממש. והם קופצים לגבעים מעל הגובה שלהם, והם משתגעים, ובהתחלה זה נראה מאוד יפה. מה לעשות? אני נמצא בתחום הזה כבר למעלה מ-30 שנה. אני יכול לזהות אנשים ולהסתכל עליהם ולהגיד לכם, ואני לא צוחק, אני לא בא פה להתייער על מישהו, אני בסך הכל אומר לכם מקצועיות. תסתכל על מישהו, אני רואה אותו חוזר בתשובה, אני יכול להגיד לך, חבוב, רואה אותו זה? או עוד תקופה הוא נהיה משוגע, או שיהיה חילוני בחזרה, מהר מאוד. ולצערי הרב, לא טעיתי אף פעם. היה אחד,
לא ישכח איזה זמר אחד, אני לא אזכיר את השם שלו, היה זמר גדול, חזר בתשובה, אני. יום אחד באתי לאיזה מקום, היה שם הכנסת ספר תורה, הוא היה, והוא מתחיל לשיר, פתאום הוא אומר, אתם יודעים מי אני הייתי, ואני. בן שלי, רבי שמואל, היה לידי, אמרתי לו, אתה רואה אותו? לא בגלל הפה שלי, אבל... הוא עד זמן קצר יהיה חילוני. אבל יא, אבל למה אתה אומר ככה? אמרתי, שמעת איך הוא מדבר? אני. בלבל את המוח, אתם יודעים מי הייתי, מה אתה מבלבל את השכל עכשיו? זה מה שאתה צריך לדבר עכשיו. קודם שתדבר, איך צריך להתחזק, איך שזה, איך כמה אתה אוהב את השם. תקופה קצרה, אחרי זה הוא נהיה חילוני. ולא פעם, אני זה קרה מיליון פעם, אני רואה אנשים. מה אתה משתגע? לך עם קצב נכון. ולמה אני מדבר על זה? מה קרה אני מדבר על העניין הזה? רבותיי, תדעו לכם. חטא העגל, שהפרשה שלנו עוסקת בו, שם כתוב, שרו מהר מן הדרך. עשו להם עגל מסכה. כתוב בספרים, מה זה שרו מהר מן הדרך? אתה יודע למה שרו? כי מהר מן הדרך. רבותיי, עם ישראל הגיע למדרגות בזריזות שאין דברים כאלה. מי שרוצה להגיע, בוא אני אגדיר את זה ככה. כדי להיות נביא, מי שיראה איזה מעלות צריך אדם כדי להגיע להיות נביא, איזה מעלות הוא צריך, איזה קדושה, איזה טהרה, איזה עבודה, זה מטורף. יחזקאל בן בוזי, שנחשב על חשבות הנבואות שלו לגדולות ביותר שהיו לנו בנביאים, לא מדבר עם משה רבנו, הנביאים שהיו אחר כך, זה נחשבות לנבואות הגדולות ביותר, השמיים נפתחו והיראה מראות אלוהים, הוא מספר שם על מראה הכיסא ועל מראה חיות הקודש, כמראה הבזק, כמראה החשמל. דברים, זה לא חשמל, אנחנו חושבים חשמל, מה חשמל? זה הכל רוחני. אבל, רבותיי, חז"ל אומרים, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. ומה היא הייתה? שפחה. אישה הכי פשוטה בעולם. היא לא יודעת אפילו קרוא וכתוב. מכוח מה זה הגיע אליה? מכוח כלום. אם אני ארצה היום להגיע למה ששפחה הגיעה על הים, צריך איזה 800 שנה. יחזקאל בן בוזי עם כל העבודה שלו, לא הגיע לשפחה שעל הים, זה היה ביום השביעי. רבותיי, ותבינו, עם ישראל יצאו ממצרים, עם 49 שערי טומאה הם היו. רבותיי, זה עוד שער אחד, אין יציאה. בשביל זה השם מיהר להוציא אותם ממצרים, בצקם לא הספיק להחמיץ, זה גם רמז שהם לא הספיקו להחמיץ בנשמה שלהם, והוציאו אותם בבהילו, במהירות ממצרים. עוד שנייה אין חזרה, זה אל חזור. שתבינו על מה מדברים, זה משהו מטורף. כל יום שעובר הם יוצאים משער אחד של טומאה ונכנסים משער אחד של קדושה. כל יום שעובר עוד שער אחד של טומאה יורד, נכנסים משער אחד של קדושה. רבותיי, זו עבודה... רק לצאת משער אחד של טומאה זה עבודה של שנים. והכל הם מקבלים פה במתנה, או ממדבר מתנה. הכל ניתן להם במתנה. בלי שום עבודה. אתם יודעים מה אומר? מה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב? תקשיבו טוב. הוא אומר, פסח זה שאנו אוכלים על שום מה? כך אנחנו אוכלים בהגדה, נכון? על שום זה על שם. בגלל? על שום שפסח... השם על בתינו בנוקפו את מצרים. מה זה פסח? דילג. דילג על הבתים שלנו, איפה שהיה אדם, על המזוזות, אז שם יש יהודים. אומר, תקשיבו טוב רבותיי, איזה מילים מפחיד, מביא לה לרעיון, אומר רבי לוי יצחק דיבר דיצ'וב עליו השלום. מה הפשט? זה פשט פשוט, בוא תשמע מה אני אומר לך. אומר, הרי כתוב, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. זאת אומרת, ברור למה מבקשים מאיתנו לעשות? אתה תפתח לי פתח. כמו החוד של המחד, אבל הפתח של המחד, אם תשימו לב, הוא מפולש מצד לצד. פתח אותו עד הסוף, אבל שיהיה אפילו קטן. אני כבר אפתח לך פתח כפתחו של אולם, פתח שקרוניות וגמלים עוברים בו. פתח לי! זאת אומרת, משמיים מבקשים ממך קודם, אתה תפתח, אז יפתחו מלמעלה. אם אתה לא תפתח, לא יפתחו לך. אז מה אנחנו צריכים? פתח. אמנם קטן ביותר אפילו, אבל פתח. תשמעו מה אומר הרב. אומר הרב, השם במצרים פסח על הפתח. הוא דילג על הפתח, שאפילו עם ישראל אפילו פתח לא עשו, והוא דילג על הפתח. הוא נתן להם הכל במתנה. זאת אומרת, אפילו פתח הם לא פתחו עדיין.
והם קיבלו את הכל במתנה. אתם שומעים מה שזה? זאת אומרת שהכל ניתן להם במתנה. מדרגה אחרי מדרגה. לרדת משעה אחת של טומאה זו מתנה אינסופית, ולקבל שעה אחת של קדושה זה בכלל. וכל יום ככה. עד שהגיעו למעמד הר סיני, ירדו מכל שערי הטומאה לחלוטין, טהורים לחלוטין. בשביל זה הם שברו שבעה שבועות, שבע שבועות כמו נידה שבע ימים, שבעה שבועות מטומאת מצרים, ורבותיי מגיעים להר סיני עם 49 שערי קדושה. כמו מלאכים כמעט. משה רבנו בתחסרהו מעט מאלוקים, שער הנון. הם 49. אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, זה מדרגות מטורפות. מטורפות שאי אפשר לתפוס בכלל. אדם יעבוד אלפים שנים להגיע. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה נורא. תגידו לי. אנשים כאלה שיגעו לכאלה מדרגות נוראות. במעמד הר סיני, ההר בוער באש עד לב השמיים. כל שופר חזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בכל. מה זה משה ידבר והאלוהים יעננו בקול? משה היה מדבר והאלוקים יעננו בקול, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא היה נותן למשה רבנו קול כזה גדול שכל ישראל שומעים אותו. אבל אין רמקולים, אין מיקרופונים, אין כלום. יש שם 3 מיליון בני אדם. ניסיתם פעם לדבר לעת 3 מיליון בני אדם במדבר פתוח? אני עכשיו רק בתקופה האחרונה נהייתי קצת חזן בחצרות של 50-100 איש. אתם יודעים מה זה לדבר במדבר פתוח? אתם קולטים על מה אני מדבר? משה ידבר והאלוקים יעננו בכל. משה רבנו מדבר לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא משמיע מן השמיים קולות וברקים. קול שופר חזק מאוד, מעמד מחריד. הר בוער באש עד לב השמיים. רבותיי, מעמד מחריד. שהקדוש ברוך הוא מדבר... שם כתוב וכל העם רואים את הקולות. אני רוצה שתבינו על מה מדובר. רואים את הקולות פירושו של דבר שכל מילה שיצאה מפיו של הקדוש ברוך הוא, או אפשר לראות קול, היה באוויר. אנוכי כתוב עם אש וזה היה חוקק. האש הזאת חוקקת בלוחות את האותיות האלה. אתה רואה איך הלוחות נעשות. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתי חמרת מצרים. עם ישראל שלא תתבלבלו. מתו מרוב פחד נפשי יצאה בדברו. כשהשם דיבר, עם ישראל מתו. אמרו לו המלאכים, ריבונו של עולם, מעמד מאוד יפה, אתה יודע, זה בית קברו, כולם מתו. מה עשית? מה, ראית מישהו שנותן לעם שלו תורה והורג את בני ביתו? מה עשית? הוריד עליהם טל של תחייה. קמו, כולם עומדים ככה. הם כבר מתו פעם אחת, נמות עוד פעם? מה עכשיו? אמרו לו משה, דבר אתה עמנו ונשמע, אבל לדבר עמנו אלוהים פן נמות, שלא נמות עוד פעם, עוד פעם תקימו אותנו, מה עכשיו? ואז משה מבקש מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מדבר, משה מדבר במקום הבורא ידבריו. ובאותו מעמד רבותיי, ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, שור לא גאה, חמור לא נער, מלכי שרת פסקו מלומר שירה, גלי הים שקטו, העולם שקט ועם ישראל שומע את הדברות. ולפני כן, הקדוש ברוך הוא כתוב, אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים אין עוד מלבדו. מה עשה? קרא להם 7 רקיעים והראה להם את כל המראות הכי גדולים שאדם לא יכול לדמיין בחלומות שלו. המראות נבואה הכי גדולים שיכולים להיות, רבותיי, נפתחו לפניהם. ורבותיי, אולי תגידו לי איך זה יכול להיות. משה רבנו אומר להם, אני עולה להר, להביא את הלוחות, 40 יום ו-40 לילה, ואני חוזר. ומה קרה בפרשת שבוע שלנו? עשו להם עגל מסכה. וימירו את גבודם בתבנית שור אוכל עשב, כך אומר דוד המלך בתהילים. החליפו את כבודם במה? בתבנית שור אוכל עשב עגל. זה הגיוני? דיברה ראשונה שאומר להם הקדוש ברוך הוא, זה אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תעשה לך פסל וכל תמונה. אשר בשמיים מעל ועל הארץ מתחת. לא תשתחווה להם ולא תעובדם. מה? העבירה הכי חמורה בתורה, רבותיי, כל המודה בעבודה זרה ככופר בכל התורה כולה. מה? מה זה הנפילה הזאת? תגידו לי, מה קרה להם? זה רציני? תגידו לי, אתם שואלים את עצמכם, אם הייתם רואים מעמד כזה, מישהו היה מעיז לעבוד עבודה זרה? עכשיו, בלי לראות את המעמד הזה, אתה... הנשמה שלך הייתה שם, אתה לא תעבוד עבודה זרה. מה קרה פה? תדעו לכם, רבותיי, יש דבר שכתוב בתורה ככה.
עוד מעט, קווים לפסח, כמו שאמרנו, שם כתוב, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. כשמחו מצווה את עם ישראל לעשות קורבן פסח. מה זה משכו? משכו וקחו? מה, למשוך? קחו לכם צאן. מה זה משכו? אתם יודעים מה אומרים חז"ל, מה זה משכו? משכו ידיכם מעבודה זרה ושחטו הפסח, כי עם ישראל גם היו כמו המצרים עובדים לבהמות, לכבשים. זאת אומרת שהלב של האדם נמשך, הגמרא אומרת, תקשיבו טוב למילים הבאות, זרוק חוטרה האווירה, העיקר הקאה. זרוק את המקל לאוויר, הוא תמיד יחזור לשורשו, הוא יחזור למקום שממנו הוא בא. איפה המקל ירד? לקרקע שממנה הוא נולד. מי שהיה פעם בעבודה זרה, נמשך עליה חזרה. אבותיי, שרו מהר מן הדרך. אתה יודע למה שרו? כי מהר מן הדרך. זה היה מהר. הם הגיעו מהר למדרגות גבוהות. הם הגיעו למעבר חד. וזה גרם להם לרופ מלמעלה ועד למטה. מלמעלה ועד למטה. אדם צריך לדעת, רבותיי, פזיזות זו לא זריזות. הרצון שלי הוא ענק. אבל אני צריך לדעת גם לעצור את הרצון, להגביל אותו, לדעת. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר אל אהרון, אחי חבל יבוא בכל עת אל הקודש מבית התערוכת אשר על העדות ולא ימות, כי בענן הראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת. מה קרה? התלהבות, הוא רוצה להיכנס, וואו, אני חייב. ראיתם פעם, רבותיי, את המנורה הזאת, היא היפה, צבע סגול, מלכודת מוות לכל מיני פרפרים וכו'? איזה אור, אני חייב. מה עשית? הלכת לקראת המוות שלך. למה? איזה אור. סתובב לצד השני. זה יכול להרוג אותך. אתה נשאב לשם, ברח משם. אתה נכנסת למערבולת, תברח ממנה, תראה, לא להגיע לשם, לזרמים הללו, למה אתה נכנס לשם? נדב ואביהו בהקריבה מש זרה אשר לא ציווה אותם, התלהבות נוראה, וואו, מקדש, תן לי! בהקריבה מש זרה אשר לא ציווה אותם, פזיזות. עשיתם משהו שלא צוויתם, נכון שזה היה מהתלהבות, אבל זה חיוב מיטה. לא ציווה אותם. זה אש זרה נקרא. כל שאין בו חיוב, זה נקרא אש זרה. רבותיי, בואו ונבין רק רגע. עד היכן סכנתו של אדם יכולה להגיע מפזיזות, מאי חשיבה, מלעשות מעשים בלי התייעצות, בלי מחשבה נכונה, מלהתייעץ עם אנשים, רבותיי, להתייעץ עם אנשים שלא מבינים, זה לא פחות גרוע. אתם יודעים מה הרב כותב? אם אדם הלך בשבת ושאל את הרב שאלה בהלכה והרב אמר לו מותר, ובסוף הרב הזה טעה בהלכה, האיש הזה אשם או לא אשם? מה אתם אומרים? הלכתי לרב. אומר הרב, אם הרב הזה ידוע שאינו בקי בהלכה, האיש הזה חייב על העבירה שעשה. למה שאלת אותו? אתה יודע שהוא לא בקי בהלכה, אז למה אתה שואל אותו? אדם הולך ומתייעץ עם מישהו שלא מבין כלום. מקורות יודעי דבר שאינם יודעים שום דבר. אתם מכירים אותם? מלא משוגעים. כל מיני מדומיינים, ומה קרה לך? בדוק. מי בדק? לא יודע, אבל זה בדוק. איך בדוק? אם לא בדקת. אנשים מדברים מילים, אל תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם. מה אתה מקשקש? מה בדוק? מי בדק? אתה בדק? לא, חבר שלי. שאלת חבר שלך? לא, ההוא. אף אחד לא בדק. בלבולי מוח. למה להישען על מידע כוזב? על שטויות ועל הבלים. לבדוק את הדברים לאשורם במקור שלהם, במקום הנכון שצריך לבדוק אותם. זה נקרא רצינות. רבותיי, פזיזות יכולה להיעשות במחשבה, פזיזות יכולה להיעשות במעשה, פזיזות יכולה להיעשות בהתייעצות, פזיזות יכולה להיעשות בכל דרך. תהיה חכם, בן אדם. אל תהיה פרייר. התורה נתנה לנו שכל שאין דוגמתו בעולם. מי שלומד גמרא ורואה את המהלכים, מי שרואה פוסקים, מי שרואה בית יוסף, מי שרואה שח, רואה טז, רואה מגן אברהם, רואה מהלכים,
אתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? איך התוספות הגיע לתשובה כזאת? בואי נה, שאלה פצצת אותו, בפעם, מוריד לך תשובה. וואו! שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. זה לא רק שכל טוב, זה תהילה שתישאר לעד, היא לא תתמוסס אף פעם, היא תישאר ישרה. זה לא איזה מישהו עשה איזה, אני יודע מה איזה, איך קוראים איזה סקופ, איזה משהו, שבועיים, שלוש, חודש, שנה, שנתיים, ובסוף הכל התעדה. תהילתו עומדת לעד. תסתכלו על חכמי ישראל, תסתכלו על אותם אנשים שהיו זריזים ולא פזיזים, שהלכו בדרך ישרה, תסתכלו על הספרים שלהם, תסתכלו על המורשת האמיתית שהם השיבו, ולעומתם תסתכלו על אותם אנשים שאין להם כלום חוץ מחמדה ופצע כסף ובצע כבוד ובצע של שלטון, שיכולים להתערב בדברים שלא קשורים עליהם ולהפיל את חיתיתם בארץ חיים, להפחיד את כולם, והשלטון שלהם הוא שלטון של דיקטטורה, והם מתערבים בכל דבר. הם מתערבים בגיור, מה לכם ולגיור? אתם יודעים, סימן אחד בשולחן ערוך, סעיף אחד אתם יודעים, סעיף, לא סימן, סעיף. מה? לאן? מה יישאר מהם? מה נשאר מהם? זה אהרון ברק מת, כמה היו בהלוויה שלו? מי מסתכל עליו היום? את מי הוא מעניין בכלל? תגידו לי אתם, רבותיי, כל האנשים האלה עם הרעש והצלצולים, מה נשאר מהם? מורשת. איך המורשת רבין, שהוא מורשת, איזה מורשת הוא ישיר בדיוק? שמישהו יספר לי, מורשתו של יצחק רבין, מה המורשת? מה, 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 מה הוא היה? מה הוא נתן? לא יודע. לא יודע, מדברים קשקושים, מילים שאין להם כיסוי, מה אתה מבל תמור, מה זה מורשת, איזה מורשת? מורשת הרצל, מה המורשת שלו? הכינים שהיה לו בזקן, איזה מורשת הוא ישיר? חוץ מבלבל תמור, מה הוא אמר? חוזה המדינה, הוזה המדינה, איזה מדינה? הוא רוצה לקחת לנו לאוגנדה. הוא ציפה שכל עם ישראל יתנצר בכלל. על מי אתם עובדים בעיניים? תגידו לי. הם רוצים להתערב בכל דבר, בכל קדוש, בכל יקר. עכשיו סיפר לי, מישהו פנה לבגץ. מה, על מה? בואו תקשיבו, לא להאמין. הוא פנה לבגץ כי לא רוצים לתת לו תעודת כשרות למהדרין. בגץ אמר שחייבים לתת לו תעודת... לא זאת אומרת, אבל הוא לא מהדרין. אתם תתנו לו מהדרין! מחר בגץ אבא יגיד לך, אתה לא זורק את התפילין שלך, הם כשרות. אבל רב ממש הפסולות, הם כשרות! אתה לא מנסה להוריד אותם. אתה לא מוריד את המזוזה הזאת, היא כשרה. אבל היא פסולה, לא היא כשרה. יבוא לך ספר תורה מנייר, אתה תשים את זה בבית כנסת. אבל זה פסול, אנחנו אמרנו שזה כשר. מי אתם? מה אתם? מה אתם קשורים? מה אתם מבינים? אתם רוצים לגייר? מה? להביא לפה גויים ולהגיד שהם יהודים? גיור רפורמי, גיור קונסרבטיבי? רבותיי, זה רציני? זה מטורף! אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, חכמי ישראל, זה עולם אחר, זה עולם של חשיבה, זה עולם של לימוד, זה עולם של שכל, זה עולם של מוח קר, זה לא עולם של שוחד, זה לא עולם של אנשים שמחפשים לעצמם משהו, כל כוונתם יח לשם שמיים, העין שלהם נקייה וזקה. אז את מי אני הולך לשמוע? מי הולך להיות מורה הדרך שלי, של הילדים שלי, של הדורות הבאים? מי הולך לחנך אותנו? רבותיי, אתם יודעים מה הולך להיות פה במדינה? אתם מבינים על מה מדובר? אני אומר, הם בסך הכל, הם לא עושים כלום בבגץ. ומה הם עושים? הם לאט לאט מורידים כל פעם עוד כפפה ועוד כפפה ועוד כיסוי ועוד תחפושת. הם מראים את הפרצוף שלהם האמיתי. חבר'ה, פה לא יהיו יהודים. אתם יודעים מה הם אומרים? לכו ונכחידם ולא יזכר שם ישראל עוד. הם לא רוצים להכחיד אותנו גופנית. נכחידם, נכחיד להם את הדעת. לא יזכר שם ישראל, לא יקראו לאף אחד יהודי, אין ישראל. יהיה פה התבוללות, יהיו פה גויים. זה מה שהם רוצים שיהיה כאן. נו, מה אתה רוצה ממני, כבוד הרב? מה, אני בגץ? לא. אני רוצה ממך שאתה פשוט תדע ללכת בדרך ישרה. להסתכל עליהם ולראות איך לא צריך להיראות. איך אתה רוצה שהילדים שלך מחר יהיו? אח שלי,
אני אדבר איתכם בצורה פתוחה גם, עוד דבר. אנחנו מתכתבים, אנחנו כמה שבועות לפני הבחירות. אני שואל שאלה. אדם הולך עכשיו מצביע מפלגה חינונית, לא משנה מה הטיעון שלך שיהיה ולא יהיה. אותה מפלגה שאתה בוחר בה, יפתחו חנויות בשבת, יתמכו בבגץ, יתמכו בכל השטויות הללו. אח שלי, אני שואל, אתה רוצה שהבן שלך מחר מוחרתיים יתחתן עם גויה? שאלה לי אליך. גברת, את רוצה שמחר מוחרתיים הבת שלך תתחתן עם גוי? יש לו תעודה. הוא יהודי, אבל הוא גוי. כי זה תעודה של קונסרבטיבים ורפורמים. מי ייתן יד לדברים כאלה? אני שואל. רבותיי, אם לא נשים פה מגינים שיגנו על התורה, אני שואל לאן נגיע? אנשים לא חושבים. אנשים מדברים לפעמים דברים משגעים לי את המוח. מה עשו בשבילי? מה נתנו לי? מה אני הולך להצביע בשביל שיעשו בשבילי? קודם כל עושים בשבילך מלא. ודבר שני, עיקר העיקרים ששלחו חכמי ישראל את האנשים האלה לכנסת, זה לא בשביל שיעשו הרבה דברים בפרט, בכלל. קודם כל זה בפרט, זה בפרטי התורה, לשמור ולהגן על התורה. ודאי שמעבר לזה זה לדאוג לחלשים, ועושים את זה ובענק. יותר מכל אחד אחר זה אני בטוח ומבטיח לכם, את מי שיבדוק יראה את זה. אז מה קורה כאן? פזיזות, בלי מחשבה, בלי היגיון. אנחנו צריכים, רבותיי, זריזות ולא פזיזות. לדעת שיש לי מעשה לעשות, אני אעשה אותו אחרי שידעתי עליו ב-100% שהוא טוב, תזדרז לעשות אותו. כל עוד אינך יודע מהו, כאן זה כבר פזיזות. תבדוק את המעשה לאשורו, תברר, תבחן את הדברים. הוא תשועה ברוב יועץ, עוד אחד ועוד תתייעץ, תקשיב. אבל גם אם יתם יתייעץ, לא כל אחד הוא יועץ. יש יועצי אחיתופל, הם לא מבינים שום דבר מהחיים שלהם. אני מתייעץ עם מישהו מבין בעניין. על ידי שהאדם, רבותיי, נזהר לא להיות פזיז, הוא מרוויח בחיים שלו הרבה הרבה, הוא חוסך לעצמו הרבה צרות, הרבה בעיות. אתם יודעים? החכם לומד מניסיונם של אחרים. הוא לא צריך לעבור קור היתוך, לקבל מכות וללמוד על הבשר שלו. הוא לומד על הבשר של אחרים. מי שחכם מסתכל על ההיסטוריה, הוא יכול ללמוד מההיסטוריה. אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, מי שמסתכל קצת בהיסטוריה שלנו, בספר שופטים, מתעלף. העם הזה עקשן, כשעורף הוא. שופט אחד בא לישראל, שופט אותם, הוא נפטר, הם חוזרים להרשיע. עוד פעם, עובדים עבודה זרה, עוד פעם, מקבלים צ'פחות, עוד פעם. תגיד לי, מה יש לכם אתם? אתם לא רציניים? אתם לא מסתכלים אחורה? וכל הזמן זה חוזר על עצמו. אנשים לא לומדים מההיסטוריה. בואו נסתכל על דפי ההיסטוריה, רבותיי, מי האדם הראשון? מה קרה לדור המבול? מה קרה לדור הפלגה? מה קרה לסדום ועמורה? מה קרה למצרים? מה קרה לכל העמים שעשו צרות? מה קרה להם? איפה הם ואיפה אנחנו? איפה שומרי התורה ואיפה אלה שנלחמו בתורה? אני רוצה לראות. לכו נא ונבחך, אמר השם. בואו נעשה. עד כדי כך. עד כדי כך בלי שכל. רבותיי, מעשים של פזיזות מובילים את האדם לחורבן. מעשים של התבוננות וזריזות מובילים את האדם אל השלמות שלו. הרחוב ללא תורה, רבותיי, בנוי על פזיזות. מה קרה לך, אח שלי? מה קרה לך? תזרום על זה. מה זה הזרימות האלה? מה זה כל הבלבולי מוח האלה? בדקת את העניין. עזב אותך, נו, תהיה קל, תהיה קל. למה שאני אהיה קל? מה, אני קל דעת? למה שאני אהיה קל? מה הקשקוש הזה? מה אתה כבד? יש דברים שצריך להיות בהם כבד. תהיה לך שמישהו לך, תזרום על זה, תזרום על זה. תהיה קל, אתה הולך עושה שוד, 20 שנה בפנים. אתה תזרום על זה עכשיו, אתה תקבל מה זה זרימה? זרימה של אוויר דרך הסורגים אתה תקבל. יזרום לך גם קצת, יזרקו לך בוטנים. מה זה הקשקושים האלה? מה, אני, אין לי בלו בן אדם, אין לי מחשבה? אין לי דעת? מה, אני עושה דברים במהירות, בפזיזות? זה לא נקרא זריזות, זאת נקראת פזיזות. מישהו אמר לך איזה דבר, תשקול אותו, בן אדם. תשקול אותו, תדע לך, חרטה היא פרי המהירות. חרטה היא פרי המהירות, המהירות מדוברת פה זה הפזיזות. עושים דברים בפזיזות, אין דעת. אנשים פזיזים, זה אחד שעושה דבר בלי מחשבה.
שלפעמים אנשים מהפזיזות שלהם מנסים להציל, וכשהם באים להציל, הם הורגים את כל מי שנמצא בדרך. ככה לא מצילים. צריך זריזות בשביל להציל, לא פזיזות. לא פזיזות. יכול לראות עכשיו, אני יודע מה? שמן נדלק, הוא שופך על זה מים. הוא עושה שריפה יותר גדולה. אתה צריך לדעת איך מתעסקים עם זה. מה אתה עושה? יש כאלה רואים, ילד עומד על הבר מינן, ילד עומד עכשיו בסלון על המעקה. אימאלה! מה אתה זורק? תזחל אליו בשקט שהוא לא ירגיש אותך ותחטוף אותו. למה הוא לא מבין מה הוא עושה? הוא יכול לעמוד, ובאמת, בגלל שהוא לא מפחד, יש סיכוי שהוא לא איבד את השיווי משקל שלו. אתם יודעים כמה סיפורים כאלה היה? שאנשים הלכו בקור רוח ותפסו את הילד? ואחרים שנתנו צעקה וגרמו לו ליפול למטה? מה אתה צועק? מה צועק? לא, אני לא שלטתי על זה. בסדר? תראה מה התוצאה של המעשה שלך. תראה מה התוצאה של המעשה שלך. זו בזיזות. צריכים לדעת לעשות דברים בקור רוח. לשלוט על עצמנו. ורבותיי, זה צריכים לדעת. מי שחושב שיכול לחזור בתשובה וביום אחד, הלו. תדע לך, שלב אחרי שלב, צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל. הולך בתום, הולך בטח. מי שהולך בתום ויושר, הולך בטוח. מי שמשתולל, יכול לשבור גם את הראש וגם את הפרצוף וגם את הידיים וגם את הרגליים. לאט לאט, אבל בטוח. אל תשתולל. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת כל מעשה שאנחנו עושים בחיים שלנו, גם ברוחני וגם בגשמי, לא משנה מה שזה לא יהיה. מה שזה לא יהיה, אתה הולך להתחתן, אתה הולך, מה שאתה הולך לעשות, בן אדם, תעצור, תתבונן. אתה בטוח שאתה יכול להסתדר עם הדבר הזה? אתה בטוח שכל המערכת? אתה בטוח שכל המערכת שלך יכולה להיות מושלמת בדבר הזה? או שאתה משכנע את עצמך, יהיה בסדר, יהיה בסדר, אתם מכירים טלס, סמוך על סמוך, אני אסתדר עם זה, אני אומר לך, אני אסתדר עם זה. ואחרי זה אתה מקלל את היום שעשית את הטעות הזאת. למה? למה שלא תבדוק את זה לפני כן? למה אתה מכניס את הראש הבריא שלך למיטה חולה? שכאלה פוגשים מישהי מתאבדים עליה. בלי שכל, בלי היגיון, בלי כלום. אם מתאימה לך, בדקת, אתה צודק, אתה לא צודק, זה נכון, זה לא נכון. זה בריא בשבילך, לא בריא בשבילך. איך אמר פעם מישהו, שהייתי ילד, מישהו אמר לי, אחרי שני דברים בחיים לא עודפים. לא אחרי אישה ולא אחרי אוטובוס. אתה יודע למה? עוד מעט יבוא הבא בתור. מה הדרץ? הבא בתור, נקסט, מה הדרץ? אוטובוס. עוד מעט מגיע עוד אחד. אז מה ריצה? תעצור, תבדוק את העניין. תראה באמת, תהיה אמיתי, אל תהיה שקרן, אל תהיה מסונבר. קח כל הפרטים שאתה מכיר בעצמך, ותחבר את הקווים ותראה, זה מתחבר או לא מתחבר. אתם יודעים כמה בתים אני הכרתי של אנשים שאמרתי לו, אח שלי, אתה עושה טעות. אל תכניס את הראש שלך למיטה הזאת, זו מיטה חולה. אתם יודעים, רבותיי, בתים חצויים, האישה לא דתיה, הבעל דתי. היא לא רוצה, הוא כן רוצה. הוא רוצה לשמור שבת, אומרת לו, אתה לא תשמור שבת. אתם לא מבינים איזה נורא זה. היא רוצה בית ספר חילוני, הוא רוצה בית ספר כל הזמן מלחמות. הבן אדם הזה אין לו חיים. למה? למה נכנסת לשם, אח שלי? למה נכנסת לשם? אברהם, אל תלך לשם, יבוא זאב, ייקח לך את הראש. לאן אתה הולך? תיקח משהו שמתאים, שמאוזן בשבילך. אתה הולך למקום עבודה, אתה רואה בעל הבית, כולם אומרים לך הוא מדרוב. הוא נותן אחלה כסף. תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה, הכסף הוא טוב, בעל הבית הוא רע. כסף זה בסוף החודש, אתה הולך לאכול כל החודש את המטומטם הזה, ובסוף החודש קבל יום אחד כסף. אתם מבינים מה זה? אתה לא יכול לעבוד הרי, הוא מצליח את כל האוויר. מי יכול לעבוד? אני בתור רגע לא יכול לעבוד. איך אתה יכול לעבוד עם אחד שלא מעריך את מה שאתה עושה? הוא צועק עליך, הוא מזלזל בך, הוא מוריד אותך לאפס. הוא אף פעם לא מעריך את מה שאתה עושה. אפשר לחיות עם בן אדם כזה? למה נכנסת מראש לדבר הזה? תגיד לי. התפתית על הכסף? שאלת את האחרים שעובדים פה? בדקת? תגיד לי, אח שלי, אתה מבסוט פה? הוא ברח. זה לא איזה טמבל. תראה כמה הוא מרוויח. אבל הוא אומר לך ברח. הוא גם מרוויח, הוא חי פה. למה אתה לא מבין את זה? רבותיי, אפשר לתת לזה מיליון ואחד דוגמאות. אנשים מתלהבים, לפעמים, כמו שאמרתי, גם מסוג רכב מסוים, אומרים לך, אדוני, זה אוטו מחלה. שכאלה לא שומעים. לא, לא, אני חייב, אני אומר לך, אני חבל לך על הזמן, מה יכול כבר להיות? אתה לא מדמיין לעצמך מה יכול להיות. אתה לא מדמיין.
אתה לא מדמיין איפה אתה יכול ליפול, אתה תקלל את הרגע. יש תקלות במכונית, יש מכונית, יש להם תקלות כאילו יש בפנים שדים. אתה מדליק את המפתח, פתאום יורד לך אוויר בגלגל. כאילו מה הקשר? אתה לא מבין מה הולך, כאילו זה בית משוגעים, כל המערכות משתגעות, פתאום מצפצף האוטו, פתאום זה, פתאום תח הבגאז', פתאום הדלת נסגרת, פתאום יוצא לך מישהו בפנים, עושה לך, אתה כבר לא יודע מה זה, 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 אוטו ששידים בפנים. מה אתה הולך לקחת דבר כזה? אמרו לך, אל תיגע. אבל הוא קנה, למה הוא נדלק? מה אתה נדלק, אח שלי? עכשיו בוא נראה מי יחבא אותך. נדלקת, אוקיי. הוא נדלק עליה, אחר כך תחפש מישהו שיחבא אותך, אח שלי. אני מת עליה. אח שלי, אתה תמות עליה. אתה מת, תחיה, למה אתה מת? אם אתה מבין ואתה יודע, ורבותיי, לכל אחד יש את התחושה פה. הוא מרגיש פה. הוא מרגיש שהוא משקר את עצמו. הוא מרגיש פה, כן, כן, נכון, אבל אין להסתדר איתה, אני, לא, לא, אני אוהב אותה. תראה איזה חמודה. אתה לא יודע מה אתה הולך לאכול, אח שלי. אתה הולך לאכול את הצרות של החיים שלך, ואתה לא תדע איך לצאת ממנה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? יש כללה בתוך הכללות של פרשת כי תבוא. שם כתוב, תשמעו איזה כללה מפחידה. זה נשמע כללה שמדברים פה על נאצים. יישא השם עליך, חס ושלום לא עליכם. יישא השם